כן, זה לכולם כרגע אתם לערוץ של מיקה, ובערוץ שלי ישנים בבית ספר. בואו נתחיל. אוי, לא שמתי לב עוד לילה. כעבור כמה שעות. עכשיו בוקר. ממי, קומי. יאללה, בואי. אוי, אני תינוקת, קומי. מאיה, קומי. כן, אמא, קמתי. זה היה מהר. תינוקת, קמתי, אבל אני לא מרגישה טוב. אוי, לא שוב. אוקיי, והנה אחותי בדיוק הצטרפה. אני רוצה לומר שלום? שלום. טוב, יש. אוקיי. אני לא עכשיו. מי צריך להישאר בבית? אני לא אוהבת להישאר בבית, אל תסתכל עליי. למה תמיד אני? מה? לא מותק. את בכלל נשארת. את הולכת לבית ספר. פיו. אוקיי. אין לי. טוב, נו. לא נורא. שתינו צריכים להישאר. יש לי בחילה. אוי, כואבת לי הבטן. אוי, מתוקה, תמתיני. אופס. גם לי יש בחילה בגללך. אין לי. וגם ממש כואב לי הגרון וקר לי. טוב, אני לא יודעת מה נעשה. טוב, אני הולכת לבית ספר. סורי. צריכה ללכת, מצטערת. רגע, אני אקח לי אוכל. ביסונצ'יק. אני חוזרת אולי לישון, אמא. טוב, מותק. ביסון. יאללה, אני הולכת. ביי. טוק. אופס. אני רוצה ללכת. טוב. יאללה, מפה. לא נורא. הגעתי. אוקיי, אז מה שלומדים? היום אנחנו נלמד שפה. נכון. אוקיי, אז אנחנו נלמד היום מתמטיקה. זה פשוט קולות משיעור אחר, מצטער. 4 ועוד כפל, סליחה, התבלבלתי. כן, אני לומד עם כיתות א' חיבור. 4 כפול 8. תשובה. פה אנחנו נרשום את התשובה מתחת. מתנדב ללוח. אני רוצה. גם אני רוצה. אני ממש רוצה. אוקיי, אוקיי. טוב. אופס, סליחה.
אוקיי, מי בא ללוח? טוב, מאיה תבוא, יאללה. מאיה בואי. יש מאיה לשימי את התיק פה, מתחת לשולחן. אני חושבת שהתשובה היא 32, תשובה נכונה, מאיה, כל הכבוד. הנה זאת התשובה 32. יפה, טוב. תרגיל כניסה למקלטים. תרגיל כניסה למקלטים. או, זוכרים כמו שתרגלנו, קדימה, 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 אחריי, בתור מסודר. אתה, שחבר יעזור לך. ואני מזכירה, מי שהקבוצה שיותר מגיעה הרבה מהר, היא מקבלת פרס. וואו, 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 קדימה, קדימה, אנחנו הכיתה מתחת על בלתי. קונס. אופס, המשקפיים שלי. אופה. תיכנסו, אין מקום במעלית, אני יודע. כזה דחוף. למהר. יאללה, רוצו, כולם. רוצו. זה המקלט שלנו. כל הכבוד. יאללה, כולם. צ'יק צ'ק. יאללה. יאללה. כל הכבוד, כולם אלופים. את מה מזכירה? נכון, את מזכירה. אני קצת מתרגשת כי פעם קודמת זאת הישנה שלנו לא כל כך אהבה. זה כן. מבינה. יאללה. אוקיי, ורציתי גם לומר לכם שכולם להקשיב למנהלת. אוקיי, המנהלת מחכה לשקט. אס. יופי, מתוקים, למדתם את זה? כל הכבוד מעל, כל הכבוד. היי בנות, מה אתן עושות? אני כאן בפנן שלי. כן, אבל מה אתן עושות בדיוק? סתם, לא משנה. טוב. קפיטריה. איפה זה? הניקיון. מה? זה גם לא. איפה המנקה באמת? כמה זמן לקח לה להגיע. טוב. אוקיי. מנהלת? כן, מאיה, תוקה. אני יכולה לדבר איתך שנייה בצד? בטח. בואי. אוקיי, מה רצית לומר לי? רציתי לומר לך שיש מישהי בכיתה שמפחדת לישון מחוץ לבית. אז אנחנו רוצות לעזור לה. ואפשר לישון בבית הספר. מתוקה. בוודאי שהייתי מסכימה, אבל אין מבוגר שישגיח עליכם. אני מבינה, אבל... טוב מתוקות, תנסו פעם אחת, אם קורה משהו, חס וחלילה הזקה, אתן נכנסות לפה, סבבה, כמו שתרגלנו. כן. אפשר בנות, אפשר. יש. אוקיי, איזה כיף. יאללה, אפשר לחזור לכיתות, ואני תכף יקריז את המנצחים. איזה כיתה זאת? תינו, טיק, קדימה, השעון מצלצל, טיק,
טיק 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 מה את אומרת טיק טיק? טיק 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 טיק. טוב מתוקים, כבר עבר היום, יאללה כולם הביתה, ביי. אופס, התיק שלי. ואני נשנשת כריך בדרך, כי לא הספקתי. נשנשתי. אני חוזרת הביתה. ביי. חזרתי. אמא, אבא. מתוקה, חיכינו לך. אנחנו רוצים לקחת את תינוקת לבית החולים. לבדוק מה נשמע איתה. ניקח אותה ככה לכללית לכמה דקות. בוא, יש לי אבתי. צי. יופי. טוב, בוא ניקח אותה לבית החולים. למה חיכיתם לי? אני אלך לשים בדקתיק. למה חיכיתם לי? שתחזרי הביתה, שתוכלי לבוא איתנו גם אם את רוצה. מה? אבא, אתה עייף? אתה עייף, אבא? אתה עייף? כן, אני ממש עייף. אבל יותר חשוב הבריאות של תינוקת, אז בואו כולנו, יאללה. רגע, אני אקח מספר. אחד, אנחנו ראשונים. בואו, תינוקת בואי, שבי. סליחה. אני צריך לא ללכת. טוב, אתה יכול לשבת בהם תחת. תינוקת שבי. מספר אחד, נא להגיע. יופי, טוב, היינו קדימה. שלום, אתם יכולים לזרוק פה את הכרטיס? אוקיי. ומה בדיוק הבעיה? אוקיי, זה מקשיב, אני מבין. הסברנו טוב. טוב, בואו למעלית, תלכו לקומה 1. יאללה. קומה 1. אופס. אפשר להזיז אותי? סליחה. קומה 1. אמא לי, מפוחדת. תינוקת. בואי. אני אקח אותה. שלום לכם, מתוקה. אוי, הנה המתוקה שלנו כנראה קרה משהו. אנחנו נמצאים פה. כנראה קרה משהו. מה קרה, מתוקה? רוצה לספר לי? לא, את לא רוצה, לא נורא. קרה? כן, הנה, יש לנו פתק. אוקיי, עכשיו אני מבינה הכל. אוקיי, ניקח טישו, כאילו, ונחת את הידיים, ואיפה יש לנו פח? טוב, אני לא מוצאת פח, אחר כך אני אוריד את זה. אוקיי, אנחנו צריכים לעשות זריקה קלה. אני מפחדת. יאבא. בואי תהיה למה. על הבא, אנחנו פשוט חייבים לעשות את הזריקה. שבי על הבא. אני מפחדת. אני מבין, הכל בסדר. אנחנו צריכים עכשיו לעשות גם את הירוקה. רוצה מסכה נעימה? לפנים? כן? הנה, קחי. יופי. עכשיו נעים לך יותר? את מרגישה יותר? כן. קח את הצער. אני לא רוצה עוד אחד, אני לא רוצה. מותק, הכל בסדר. יאללה, בוא נעשה צ'יק צ'ק. הכל בסדר. אני יודעת, הכל בסדר. כל הכבוד מתוקה.
אנחנו נצטרך לעשות לך משהו. עכשיו... בואי נדוקה. אנחנו צריכים לחבר אותך לאינפוזיה. עכשיו אינפוזיה... וזה למעשה מתקרב. אז אנחנו צריכים לחבר אותך לאינפוזיה. יופי. טוב, ותצטרכי ללכת עם זה כמה דקות. הנה שכחתי את זה ככה. מחר יש לנו ערב מגשים. וואי, ממי, איזה כיף לך. זה טרנד כבר היום, ערב מגשים, כן, כן. יאללה. את צריכה להישאר עם זה כאן, ואני אמשיך ותשים את המשיכות. כן. תשקרי. את רוצה לשכב? כעבור 5:30 דקות. יופי, נראה לי זה היה מספיק זמן. זה הכיל לך תפרים. וזהו, עכשיו משוחררת הביתה. בואי ננגיד את הדמות. אני חושבת מאוד. השתנה משהו. יופי, יותר טוב. אני מרגישה שמח. יופי, יופי. אוי, נתחיל קצת לאחר. טוב, סתם לך עוד גם. יאללה, מהר, צריך ללכת. אני אחר, לא את לא. בואו כולם. כל עוד תבואו, אף אחד לא יאחר. ביי. יופי, בנות, כולנו הגענו, איזה כיף. את לא הגעת. מה אתם אומרות, נעשה לילה או שנשם. אני ממש... כמו שאמרתי לכם, אני ממש מפחדת לישון מחוץ לבית. טוב, בואו נעשה קצת כיף. אוקיי, בואו. אוקיי, אנחנו עומדים פה כמה דקות. איזה כיף לי. בית ספר בלוע. בוא נשען בנות קדימה, צריך לישון. טוב. אני כבר ישנת. עבור כמה שעות. גמרנו את הבוקר, הצלחת לישון מחוץ לבית. כן, בואו נדליק את האורות בבית ספר. והיום כבר יום שישי, אין בית ספר. עכשיו מרדמת כאן. אוי, בנות, זה הזקן. מהר, בנות, מהר. אפשר לעלות במעלית, היא לא פתוחה. טוב, בואו ניכנס לפחות לתוך הכיתה. קדימה בנות. ככה גם היא אמרה. זה הפסיק, יופי. טוב, כולנו נלך הביתה. ביי, ממש נהניתי, ביי. הגעתי. הם עדיין ישנים? מה? קומו. אני קמתי כבר מזמן. בוא נקפוץ עליהם. בואי. מה, קמנו? יאללה, ארוחת בוקר. קדימה. כולם מסביב לשולחן. אמא מכינה. אני מכינה. איזה כיף לי. יאללה. פעם אני רוצה להראות לכם משהו קטן. גם אני. זה קצת סודי. לא קצת פלוס כיסא. הולכים למטבח.
וכזה, ויש כזה, אוקיי. יופי, ועכשיו זה לפנקקים, בשביל כל אחד מאיתנו. לא, זה בלי שום קשר, התבלבלתי. זה לכאן, פנקק למאיה. צריך 2 דמקה כבר, זה ממש איטי. אז תאכלו כל מיני מהפירות. כמה אני רוצה? איזה מתקן מגניב, מי קנה אותו? אני זוכרת. וגם לכולכם שכאן נגמר עוד סרטון מיקה, מקווה שנהנתם. רק רציתי לומר שאתם זוכרים את הערב מגשים? אז הערב מגשים יהיה בסרטון הבא. אני רוצה שננסה להגיע בשביל הערב מגשים ל10 לייקים. זה ממש קל. כדאי לכם לעשות לייק ולתמוך, וגם להגיד לחברים שיתמכו בסרטון. תודה, ביי, אוהבת אתכם. ביי, ניפגש בסרטון הבא. ביי.